צריכים לדעת, מי שרוצה לשרוד את העולם הזה, חייב אמונה. רבותיי, אמונה זה כלי. אמונה זה כלי לחיות, אמונה זה כלי לחיים, אמונה זה כלי לתענוגות, אמונה זה כלי לשלווה, אמונה זה כלי לבריאות. דעו לכם, נפש בריאה, גוף בריא, נפש חולה, תדעו לכם, אנשים סובלים מהצירויות, כן, הצירויות, בגלל מחסומים רגשיים. זה משפיע אוטומטית על הקיבה. קיבה זה כל האדם, הרמב״ם כותב, בהלכות דעות. דע לך, אתה רוצה לדעת אם אתה בריא או חולה? תבדוק את הקיבה שלך. כל זמן שהמים שלך רפין וקרובים לשלשול, אתה בריא. הצירות, דע לך, חולאים באים עליך. למה בא חולי? האדם נעצר. מה זה נעצר? הוא מתכווץ. כשאדם עצור הוא מתכווץ. מתכווץ? אוטומטית, מתכווץ, לא יכול לצאת. האדם משוחרר, הכל טוב, הכל בסדר, הכל משוחרר. תדעו לכם רבותיי, כל הצרות מתחילות מפה. רוח איש יכלכל מחלה, הוא אומר הרמב״ם. כתוב בפסוק. אומר הרמב״ם, תדע לך, שני חולים, אמרתי לכם זה הרבה פעמים. שני חולים, אחד ליד השני. אחד סוס, חסון. סוס בלגי. למה זה סוס בלגי? מפלצת. חזק! הרופאים אומרים, זה גם טיל לא מוריד אותו. ואחד לידו שחיף, כזה קטן, בקושי יש בו שיעור כזית, תראו אותו כזה שברירי. זה הסוס הבלגי, אמנם הוא סוס בלגי, אבל הוא עצוב. אומר הרמב״ם, אין לו מעוף, אין לו שמחה, אין לו אמונה, הוא לא מאמין שהוא יחיה. והשני, כמה שהוא בוגש, יש בו כזית, אבל כולו חדור אמונה שהוא יחיה. אומר הרמב״ם, דע לך, זה יחיה, זה ימות. עם כל הגודל שלו, כי הגודל לא עוזר פה. רוח איש יכלכל מחלהו. הרוח של האדם יכלכל את המחלה שלו. חולה שבאים ומעודדים אותו, יש לו כוח לשרוד. חולה עצוב שמבין שאף אחד לא מבקר אותו והוא מרגיש בודד, הוא דורך ומת.